רוצה להזמין לבמה את דוקטור נועם למלשטרייך לתר, דיקן מייסד בית הספר סמי אופר לתקשורת במרכז הבין תחומים בהרצליה, מחלוצי החוקרים בתחום הניו מדיה בעולם, והוא החל את מחקריו בנושא ב-MIT. בבקשה. בוקר טוב, אני שוב שמח מאוד לארח את הכנס של ויקיפדיה, זו הפעם השלישית, ואני די נבוך שכל פעם אומרים לנו תודה, כי אני מרגיש שאני צריך להודות לאנשי הויקיפדיה שהם בוחרים בנו כאתר לאירוח, כי אני סך הכל מאוד גאה בחיבור הזה, כי אני חושב שהויקיפדיה זה אחד הדברים היפים שאומצו אי פעם באינטרנט, אני מלווה את האינטרנט כבר 40 שנה, ואני חושב שהויקיפדיה, חוכמת ההמון, הארגון, האנציקלופדיה הוולונטרית הזאת, היא באמת אחד הדברים שהעידן הדיגיטלי יכול להתפאר בו. אז אני קודם כל מודה לכם שאתם פה, ולא להפך, ואני אשמח מאוד להמשיך במסורת הזאת. כשנתבקשתי לומר בדברי פתיחה, השאלה שאני קיבלתי במסמך שלכם הייתה, האם ויקיפדיה תישאר מאגר המידע הגדול בעולם? זו הייתה הכותרת, ולכן אני מכוון את דבריי לשאלה הספציפית הזאת, והתשובה שלי, אני רק רוצה לומר שאני עושה קצת בחיזוי טכנולוגי כבר קרוב ל-40 שנה, כתבתי על מסך מגע עוד בשנות ה-73 בספר שפורסם ב-MIT, איזה 15 שנה לפני שסטיב ג'ובס חשב על הרעיון הזה, זה אגב נמצא, יש לנו בקומה השנייה מוזיאום לתקשורת שכולכם מוזמנים לבקר בו, והמחקר שלי עם הציוד שהשתמשנו מופיע שם. ככה שיש לי איזשהו קצת רקע בדיוק בחיזוי, ולכן אני אומר את זה בהקשר של השאלה, האם ויקיפדיה תישאר מאגר המידע הגדול בעולם? והתשובה שלי זה תלוי ביכולתה של ויקיפדיה להתחדש. המודל של ויקיפדיה, לפחות כפי שאני מכיר אותו, הוא די סטטי, מדי פעם יש התרחבות כמו שאיציק הציג בדבריו, אבל המודל הוא די שבלוני, שיש את המתנדבים שמוסיפים ידע, מגדירים אותו, אני לא צריך להציג לכם את השיטה שבה ויקיפדיה עובדת. אני חושב אבל שאם היא רוצה להישאר מאגר המידע הגדול בעולם בעוד 10 שנים, היא חייבת להתחדש. ובאיזה כיוון להתחדש? השאלה היא האם ויקיפדיה תשכיל לאמץ אלגוריתמים של בינה מלאכותית, שיאפשרו לה להגדיל את הידע של ויקיפדיה גם באופן אוטומטי. ואני מדבר בעיקר על קריאת מידע. ואני אתן לכם דוגמה, בשנת 2012 הייתה בקובה מגפת חולרה שהפתיעה מאוד את הממשלה ואת השלטונות וגורמי הרפואה בקובה. אבל מספר חודשים לפני זה, תוכנה שפיתחה קירה רדינסקי מהטכניון, שהדליקה עכשיו משואה גם ביום העצמאות, היא כתבה תוכנה שסרקה 150 שנה של מאמרים מהניו יורק טיימס בתחומים שונים, והיא חזתה, היא גילתה תופעה מאוד מעניינת, שבאזורים עניים, היכן שהייתה בשנה מסוימת בצורת, ולאחר מכן היו שיטפונות שנה אחרי זה, בשנה השלישית הייתה סבירות מאוד גבוהה להופעה של מגפת חולרה. והיא אין לה שום מושג ברפואה וביולוגיה, היא פשוט כתבה תוכנות חכמות של קריאת מידע, שלקחה גוף של ידע, שוויקיפדיה הוא בעצם גוף של ידע, מאגר ידע ענק כבר כיום, והפעילה תוכנות חכמות כדי לגלות תובנות חדשות בתוך הידע הזה. ואני חושב שוויקיפדיה, אם היא רוצה לשמור על מובילות בעתיד, חייבת לאמץ את הרעיון של שימוש באלגוריתמים של בינה מלאכותית, שקוראים לזה to crawl, שיסחלו בתוך מאגרי המידע, הסילואים של ויקיפדיה, כדי לחפש תובנות חדשות וידע חדש באופן אוטומטי. נכון שהידע החדש שמתגלה בקריאת מידע צריך ולידציה, צריך בדיקה, אבל פשוט זה כלי אדיר לגילוי תובנות חדשות, וזה רק שלב אחד. שלב נוסף שעל ויקיפדיה לאמץ, הוא מה שכבר היום אומץ, על ידי הרבה מאוד חברות עיתונות בעולם, שכתבו תוכנה שבעצם לכתיבת מאמרים עיתונאיים, אנחנו קוראים לזה הרובוט העיתונאי,
ומה שעושה הרובוט העיתונאי, אחרי שקריאת מידע מגלה תובנות חדשות מתוך מאגרי מידע, הרובוט העיתונאי כותב את הסיפור העיתונאי באופן אוטומטי, כאשר הסיפור, הנרטיב מותאם לצרכן הספציפי שאליו המאמר הזה משוגר. היה לא מזמן, כבר שתי רעידות אדמה בקליפורניה, ששתיהן תוארו על ידי רובוט עיתונאי תוך שברירי שנייה. כך שהשאלה שלי, האם ויקיפדיה תשכיל באמת לפתח גם תוכנות שיחליפו את הוויקיפדיה האנושי בכתיבת, בהוספת המידע, כלומר, יש פה שני שלבים, שלב ראשון זה גילוי תובנות בתוך מאגרי המידע העצומים שיש לוויקיפדיה, והשלב הבא יהיה להוסיף לגורמים האנושיים, שאני מקווה מאוד שישארו לתמיד, אבל להוסיף לצד הגורמים האנושיים ויקיפדיים רובוטיים, שיכתבו ערכים חדשים בוויקיפדיה, כמובן שיחייבו ולידציה על ידי גורם אנושי, ואני מדגיש את זה, כי לפעמים בקריאת מידע אפשר לגלות הרבה מאוד תובנות במובהקות מאוד גבוהה, כי כמויות המידע הן גדולות, אבל זה יכול להיות, כמו שאנחנו קוראים באנגלית, garbage. כך שהוולידציה הוא תהליך מאוד חשוב. והשאלה השנייה, אם מערכת הוויקיפדיה תשכיל באמת להכיר את הצרכנים שלה. היום אנשים נכנסים לוויקיפדיה, ראינו 500 מיליון בחודש, לדעתי ויקיפדיה תצטרך באיזשהו שלב להתחיל להכיר את הצרכנים שלה, וכשאני אבוא ויחפש איזשהו מידע בוויקיפדיה, ויקיפדיה תוכל כבר להתאים את התוכן לאופי שלי, לצרכים שלי, ואני חושב שזה דברים הכרחיים כדי להישאר מובילה עולמית. אתם יודעים שהתחרות שלכם להיות מי שיהיה המוביל העולמי במאגרי המידע היא תחרות עם גוגל, וכולנו יודעים שאנחנו מחפשים איזשהו ערך בגוגל, אנחנו מקבלים מיליוני תשובות, ואין לזה הרבה ערך. אנחנו מסתכלים על הדף הראשון, גם על קצת הפרסומות של גוגל, וכל המיליוני תשובות שיכול להיות להם ערך רב, אנחנו אפילו לא מסתכלים, וזה המתחרה הגדול של ויקיפדיה, ואני חושב שהפתרון הוא באמת בכיוון שאני ציינתי, ולכן אני טוען שמי שידע לפצח את היעילות של הרחבת המידע והנגשתו זה התאמתו לפרופיל הצרכן, בעתיד הקרוב, בעתיד בעשר שנים הבאות, הוא זה שיזכה בגביע העולמי של מאגר המידע הגדול בעולם, שזאת השאלה שאני ראיתי שהצבתם לעצמכם, ואני חושב שזה כיוון חשוב.